לאן כולם הלכו? יש מישהו? או לא! אני צריכה ללכת הביתה. Ha ha ha!
הרגת אותה עם המצמר. בוא תן לי יד. דוב, אתה ישן? בוא תשחק איתי, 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 בוא תשחק איתי. דוב, אתה ישן או מה? אפשר לאכול משהו אולי? אוכל.
חתונת שמח. פעמונים, פעמונים, צליל מלא שמחה. יום של חג לילדים, סנטה הנה בא. פעמונים, פעמונים, צליל מלא שמחה. סנאי. בשבילי? אין סיכוי. מפתיע
עם מתנה לכל אחד. חג מולד שמח! זו המשימה של סנטה, ללמד את הילדים לקבל באהבה וגם לתת לאחרים. חג מולד שמח! גם לתת לאחרים. איי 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 איי, אנחנו צריכים לעזור לעץ הזה. כך טוב יותר. 3, 2, 1, העירו את עץ חג המולד. חג מולד שמח. תבוא שוב, תביא הרבה מתנות. ישן. שלג. או, וואו. אוקיי, אוקיי. זה שוב הזאב. זה גם היה ארנב? והנה שוב הזאב. נו, אז איפה? ארנב? באמת? אז זה זאב? זה זאב? זה הזאב? וזה הזאב? זה הזאב? זאב? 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 Mm-hmm.
אני אעשה את זה. זה היה ארנב! אופס. ביחד ושתיים.
שלוש ושתיים ושלוש ואחת. זה סך הכל התמודדות עצבים. הזמנתם אמבולנס? טוב, בואו נגיב לקריאה. וואי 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 תיתה מהתרופה שאתה יצרת Yeah!
האוזניים שלי בסדר. תן לי לעזור לך. Thank you.
שלא תנעמי עליו. השלג והקרח זה סימן שבא אביב. לא, היא לא מתאימה לנו. טפטף טיפות של גשם שיורד לו מסביב. הנהר זורם בשצף, הוא לא יפריד בין חברים, ואיתו נזרום בקצב, עכשיו בוא נרוץ, נקפוץ ונדלג.
שבעה צבעים לקשת, יפים ובהירים. החברות בינינו תחיה כל השנים. החברות בינינו תחיה כל השנים. התולעים הקטנות האלה פשוט נהדרות. והן זזות. דוב, אני תפסתי דג. אתה תפסת דג? מתי אני אתפוס דג? איפה אני אתפוס דג? למה אני לא תופסת דג? איזה דג אני יכולה לתפוס? איך אני אוכל לתפוס דג? איפה אני יכולה לתפוס דג? איזה דג אני יכולה לתפוס?
איך אוכל לתפוס דג? זה יזוז ככה כשאתפוס דג? כשאתה אוחז במס בכף ידך ומאיר כשמש זהובה הבוקר הקיצי נראה מבטיח ואתה רוצה לשיר אז בשמחה כשאתה תמיד תצליח וחברים אליך יצטרפו כשדג הזהב יופיע כל משאלותיך יתגשמו אם תהיה ישר תמיד תצליח וחברים אליך יצטרפו להמליץ על כמה שיטות הרפיה שונות שיכולות להקל ולשחרר מתחים בעשר דקות בלבד. השיטה הפשוטה ביותר היא לשבת בנוח על הספה או על כיסא נוח, פשוט להירגע ולנשום כרגיל, או שתוכלו להתענג על ספל תה צמחים חם. נסו להימנע מלחשוב מחשבות רציניות בזמן שאתם נהנים, או שתוכלו לעשות אמבטיה חמה ולשלב כמה תרגילי נשימה בזמן שאתם יושבים בתוכה. נשמו נשימה עמוקה מהאף בפה סגור, ואז טבלו את החצי התחתון של הפנים בתוך המים. תנשפו לאט לאט דרך האף, רק תזכרו שאף לא אחת מהשיטות האלה תפעל כמתי קסמים ופשוט תעלים את כל הצרות שלכם. עייפות ותשישות בהחלט עשויות להקשות את חייכם, אבל נסו לזכור שתמצאו פתרונות לבעיות שלכם מתי שם. טלפון היד! תן לי, תן לי, תן לי, תן לי! צעידות ביער? אבל מה עם הזאבים?
המחצית השנייה של המשחק עומדת להתחיל. אם אתם זוכרים, בסוף המחצית הראשונה... אני מחייקת את המספר. תוספת הזמן שהשופט קבע עומדת להסתיים. מחייקת את המספר. והוא מוסר את הכדור מקצה המגרש. אני מחייקת את המספר. הוא מתקרב אל עבר השאר. מספרת את החייקתי. הוא בלי שום עזרה, הוא בועט את הכדור לשאר. ועכשיו... לברוח! והכדור קופץ, פוגע בקורה, עוד ביתה, עוד אחת, גול! שמעת אותי? יכולה ללמד אותי לעשות את זה? לא משנה. דוב ילמד אותי! דוב, הקרח ממש חלקלק ואני לא מצליחה להחליק. הוא שוב ישן. אתה תמיד ישן. תתעורר! שם את המחליקיים. וואו! ביוק! אלה יהיו בסדר גמור. היי,
אולי כדאי שנחליק כבר אולי? הנהר קפק הקרח, מנצנץ וגם זורח. המבוגרים בבית, הילדים בחוץ מחים. קופצים אחת ושתיים, גולשים על מחליקיים. מסתובבים מצד אל צד כמו בריקוד בלט. חופשת הקיץ מתקרבת לסופה, ועכשיו מורים ותלמידים עם הוריהם מתכוננים לתחילת שנת הלימודים החדשה. בית ספר חדשני נפתח מחר בעירנו. ואנחנו גדלים בכל שנה כמו מחשבים אישיים ולוחות חכמים. כולם מתרגשים. אני רוצה ללמוד בבית ספר, כמו כולם. התלמידים שימשיכו ללמוד מהשלב שבו הפסיקו בסוף השנה הקודמת. תבנה לי בית ספר. מחר יש לימודים. אל תשכח לבנות לי שולחן. בסדר, עכשיו אני מוכנה ללמוד.
כתיבה. חשבון. ארבע? מה, קרה משהו? שלוש. לא נכון?
אותך, אני מצאתי אותך. 1, 2, 3, דוב. עכשיו תחפש אותי. קדימה, קדימה. לך תעמוד ליד הקיר, תוכל לקרוא אחר כך. אבל אל תנסה להציץ, אני מתחבאת היטב, אז אתה לא תמצא אותי. עכשיו תחפש אותי. תוכל להמשיך לקרוא אחר כך. לך תתחבא. לא למדתי לספור עד 10, אז אני אסבור עד 5. 1, 2, 3, 4, 5. כל מי שעומד מאחוריי ומצדה ומלפניי הוא עומד. 1, 2, 3. אני שוב צריכה ללכת לחפש? טוב, בסדר, בסדר. לך תתחפש שוב. לא למדתי לספור עד 10, לכן אני אספור עד 5. 1, 2, 3, 4, 5. כל מי שעומד מאחורי מצדה מלפני הוא עומד. טוב, בסדר, בסדר. לא למדתי לספור עד 10, אז אני אספור עד 5. 1, 2, 3, 4, 5. כל מי שעומד מאחורי מצדה מלפני הוא עומד. 1, 2, 3. אני בא. קיבוד. אתה פשוט גרוע בלהתחבא, דוב. אתה צריך להתאמן. מצאתי אותך, דוב! דוב! מצאתי אותך. דוב! מצאתי אותך! דוב! מצאתי אותך! מצאתי אותך! מצאתי אותך! מצאתי אותך! Oh!
דוב! מצאתי אותך! אחת, שתיים, שלוש, דוב! דוב, אתה שומע אותי? אני אתנהג יפה עכשיו! עזור לי! הדבר הזה יעבוד! מה אם הוא ידטש? אנחנו בסך הכל קצת, אתה יודע? זה טוב, זה קרה בערך ככה. זה יום מושלם לנסוע במזחלת. אשר אתה יודע.
לקחת נופל! אותה משמאלה! דוב, אין נופל! דוב, אתה שומע אותי? אני אתנהג יפה עכשיו! עזור לי! אני אתנהג יפה! אני אתנהג יפה! אני אתנהג יפה! אם אתה רוצה להשתמש בחגורה... זה מגיע לי. איזה בוגר יפה! ושוב אף אחד לא כאן. אני משועממת. למה הוא מתגנב ככה? הוא פוגש מישהו בתחנת הרכבת? מעניין מי זה. וואו, איזה חמודי! אנחנו חייבים להיות חברים! עכשיו אני יפה יותר מתמיד! מתי הגעת? איך הייתה הנסיעה שלך? אולי מישהו צריך להכיר בינינו? אילו נימוסים יש לך. אתה יכול לקרוא לי, פשוט קרא לי משה. המקום הזה מוצא חן בעיניך? ומה דעתך על מזג האוויר כאן? תסתכל ימינה, תסתכל שמאלה. אני מצטערת, הדרך תהיה קצת קופצנית עכשיו. ברוך הבא לבית. Thank you.
חברים טובים, דוב. חבל שהוא לא יכול היה להישאר. אתה חולה או משהו? אם כך, אני אהיה הרופאה. מזל שבאתי. אני יודעת איך לרפא מטופלים. טוב, יקרי. בוא נעשה לך בדיקה. בסדר, בסדר. או, זה נראה לו טוב. אה, זאת הבעיה. כן, זה מקרה מורכב. הדבר היחיד שיעזור לך הוא לנוח במיטה. בוא תשכב, יקירי, ותנוח. בוא נשתה קצת תה בטמפטל. התרופה צריכה להיות טעימה ומתוקה. ואתה, אל תזוז מהמיטה. אתה זזת מהמיטה? ואתה עדיין חולה? בסדר. אז בוא נבדוק אותך. בסדר. זה נראה בסדר. גם כאן בסדר. אוי ואבוי, אתה ממש חולה! אתה צריך לנוח היטב במיטה בדחיפות! היית חולה אתמול וגם היום. לא נמאס לך? בסדר, בסדר. אני אנסה לבדוק אותך שוב.
ושתיים ושלוש. וי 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 וי. ששיחקתי בדמקה. Thank you.
מאוד. לעולם לא תראו חתולי שאוכל לו בלי לחשוש,
אם הוא לא מלוקק לגמרי, מהזנב ועד הראש. אמא של החזירים אומרת לנגב רגליים, אומרת שהאף נקי, אז יכולים לאכול פי שניים. צחצחו היטב שיניים, רחצו תמיד ידיים, השמש תחייך תמיד ותזרח לה בשמחה. צחצחו היטב שיניים, רחצו תמיד ידיים, השמש תחייך תמיד ותזרח לה בשמחה. אתה עלול להיות חולה גם, זה חשוב כאן להדגיש. אם תזניח את החדר, עוד תראה כיצד תרגיש. הילדים צריכים לדעת על הניקיון לשמור, להקפיד גם על הסדר, חשוב מאוד לזכור. צחצחו היטב שיניים, רחצו תמיד ידיים, השמש תחייך תמיד ותזרח לה בשמחה. מה זאת אומרת? אני כבר לא אימא יותר? לנגן בפסנתר? ולא לימדת אותי? אני חייבת ללמוד לנגן! או, וואו! פסנתר הכנף הזה ממש ענקי! טוב, איפה הקלידים? בוא נראה. או, וואו! איך הייתי בלי פסנתר עד היום? צלילי המוזיקה היו חסרים לי כל חיי! זהו זה, תלמד אותי. אני כבר מצפה להיות מפורסמת. למה אני צריכה
להתאמן על סולמות. אני לא צריכה אותם בשביל לנגן טוב. נגן לי שיר שמח. הדבר החשוב ביותר הוא לדעת איך לקוט כיתה. או, אני לא אוהבת את הסולמות האלה. או. בזמן הקרוב אני בטוח לא אתפרסם. Thank you.
בסדר, עכשיו תורי להסתכל באלבום. או, אילו תמונות נחמדות. עכשיו אני אדע אילו חוויות עברת בקרקס. אל תריב עם ילדה קטנה. אז תזכיר לי שוב מי אתה? בעולם חוזר לבמה. מהרו ללכת לראות. ושלעולם לא תלך לאיבוד. כזה טריק נחמד הולך לו לאיבוד. אולי צריך לנזר אותך לשניים.
מה? שוב חג המולד? או, דוב בטח עדיין ישן. או, אנחנו צריכים להעיר את הדוב שלנו. חג מולד עומד בפתח, ואני בביתי לבד, ואת מי יזמין לחגוג כאן, חוץ ממני אף אחד. אשב לי איפה שאכפוץ, אשחק במה שבא לי, ואוכל לי ממתקים. זה יום חג ויום שמחה לי. לי בכלל. אני אקש את הכל בתוך שנייה. Thank you.
הקיץ הזה. חברים באים לחגוג כאן, משחקים רבים שמחים, כשכל אחד רבי ונחמד כאן, את החג אז מרגישים. קישוט אחד. או וואו, דוב, תראה, זה סנטה קלאוס. זוכרת מתי בפעם האחרונה אכלתי עוגת תותים? בסדר. אני אצא החוצה לטייל. מה קורה לי? בדיוק. השיטה הזאת גם לא עבדה לנו. ילדים אוהבים לשאול הרבה מאוד שאלות. השאלה שלי, מה עכשיו עליי לעשות? מאיפה באים השיעוקים בכלל? והאם ילכו? האם יש תרופה או שעבוד? איך שלא הופכים אותי? יש שיעוקים. זה מרגיש לא אמיתי. האם יש סוף לכל השיעוקים בכלל?
מתבלבלת, כל הזמן מגמגמת, מנסה הכל אבל עכשיו נלחמת. תעזרו לי בבקשה, תביאו לי תרופה, לסבול אני כבר לא יכולה. איך שלא הופכים אותי ישופים, זה מרגיש לא אמיתי, איך מפסיקים? האם יש סוף לכל השיוקים בכלל? אוי יופי, בדיוק כמונו. עכשיו לך יש גיוקים. זה מספיק דוב. תוציא את האוויר עכשיו. אוזן מוזיקלית. אז זה מישהו. כן? נצטרך לדגור עליו. ודוב, אתה צריך להיזהר לא לשבור את הביצה הזאת. ואתה שם בפנים צריך לשבור את הביצה מבפנים ולצאת. אני כבר חוזרת וכבר הולכת ושוב חוזרת. טובים בזה.
נאכל עכשיו, אנחנו נאכל עכשיו אוכל טוב. לא, ילדים לא אוכלים אוכל כזה. לא, ילדים לא אוכלים אוכל כזה. מה? זה לילדים? זה מה שילדים באמת אוהבים לאכול. שורף. דוב, הוא הולך ומתחמם. צריך לקרר אותך מיד. אבא, אנחנו קצת מתקררים כאן. או, במה אתה משחק? זה פלסטלינה? או, צריך ללוש את הבצק הזה. וואו! אבל אני יודעת את מילת הכסף הנפלאה בעולם. תן לי. נקייה לגמרי.
יותר טוב. הנה, זו קופתה ששוקלת טונה. נורא. בקושי הגעתי לכאן. ומה אנחנו קוראים כאן?
אוקיי, אוקיי. איזה הוקוס פוקוס אני אנסה קודם? אוקיי. נראה לי שאתחיל בזה. דור! רוצה לראות קסם? בסדר. הוקוס פוקוס, 1, 2, 3! אויש! הוקוס פוקוס, 1, 2, 3! הוקוס פוקוס, 1, 2, 3! אני אוהבת לשיר וגם לרקוד. שלי לא עבד טוב. בבקשה, תעשה מהר קסם הפוך. זה כל כך טוב לקבל את האף שלי בחזרה. את זה. דוב, כנס פנימה! הוקוס, פוקוס, 1, 2, 3! וואו, יש, הצלחתי! הוקוס, פוקוס, 1, 2, 3! ממש מוזר. Hmph!
זה נראה עקום ככה. שמאלה, שמאלה. עוד קצת, עוד קצת. לשם, לשם, ישר יותר. או לא, ככה זה אפילו עוד יותר עקום. אני אראה לך איך עושים את זה. כל כך מגניב. כאן משה, מוכנה לעזור לך.
שנגמרו השיפוצים. ומה שווה הדוב תצפו? זה ממש פשוט! עכשיו